היום היא רוצה לשחק אחרת, היא חייבת לניצחון כאן. הנה טומפסון, כדור נשאר בידיים שלו. איזה עבודת הגנה של הפועל תל אביב. תראו את לימונד, תראו את לימונד, לוקח את הכדור, וגייץ יעשה מזה נקודות, והפועל משחק עם כדורסל גדול בפתיחה. בידיים של ליאו אליהו, עדיין אין נקודות להפועל ירושלים. אנחנו יותר משלוש דקות, והנה הראשונות של טומפסון במשחק הזה. כדור חוזר בידיים של דונטה סמית. הנה הפועל רצה, הנה מקי, ליאו אליהו, והפועל ירושלים מבצעת מתפרצות יוצא מן הכלל. הכל משחק, וירושלים זכתה בסל נכון. כן, זאת הפעם הראשונה שירושלים ביתרון במשחק הזה, 22-21. סוף סוף יש פה איזה צדיק בהתקפה של הפועל תל אביב שמחפשת. זה שזורק את הזריקה יודע הכי טוב לאן הכדור אמור ללכת. אז הנקודות היו של דיז'ון טומפסון, הנה אליהו עושה את הגויה והמפורסמת. כל הכבוד למה שיאנסי גייץ לקח שם הריבון התקפה, אבל הוציא את הכדור למתן, מתן היה חייב לחכות, הנה עוד עבירה ועוד צהל, ודווקא הפועל תל אביב שהתחילה בסוף השעון. 12 שניות, עכשיו כבר 10 שניות לסיום המחצית הראשונה, עובד לנו הכדור, אם הפועל יכולה לסגור קצת את הפער לקראת הסיום, הנה שולברג קיבל את הזריקה, בסדר שלושה, זה בדיוק מה שקראת השרצה. אלפרין כמעט ולא קיים התקפית במשחק הזה נכון לעכשיו, אבל תראו את המהלך הזה, גם בירושלים יודעים לעשות גבוה, הולך לפנימה ומאבץ, סקוט לא במשחק, הנה שלושה על אחד. איזה יופי הפועל ירושלים, מנהל את המתפרצת, יוצא מן הכלל כשגפני משחרר ועושה את הנקודות בסופו של דבר. עכשיו בלימונת שיאללה, איזה יכולת אישית בנקודות. איזה יכולת אישית, אבל קצת שטוס להגנה. דונטה נחסם, כדור הולך פנימה לגפני. יאללה, איזה שחקן, איזה שחקן תוקף, וגפני נשאר עם הכדור. הנה הפועל תל אביב ומאבדת, אליהו יעשה עוד שתיים, ושוב הפועל ירושלים והמתפרצות. אז הם מתפרצות. טומפסון בא לעשות את החסימה, לא מקבל את הכדור, איבוד כדור, סקוטה מקבל אותו. לוקח את הזריקה לשלוש וקובר אותה. זה מסוג הזריקות שהלכן אומר, מה אתה עושה, לך לטבעת, אבל שזה נכנס, גדול. אז מה יכול להיות יותר הרבה מזה? הנה מסתיים לו הרבע, שוויון 56. חילופים בפיק אנד רול של הפועל תל אביב. עוד פעם הוא מקבל כדור רחוק. בוא נראה טוב, בנון לשלוש. הנה שלושה של הפועל תל אביב שלו, בנון. או בנון זרק הרבה, הנה סוף סוף הוא ורוסה נקודות לסיום המשחק הזה. שומר על הכדור, אבל מאבד אותו. הנה לימונד עכשיו, יחד עם גייץ. וגייץ יעשה מזה נקודות. 76-75, עיבוד כדור של... בוא נראה טוב, בנון. עולה חזק פנימה, בנון. איזה כדור, איזה כדור. חוקשי לגמרי סקוט. כדור חוזר בידיים של מקי. עכשיו אלפרין. הפועל תריץ את המשחק עד לפועל ירושלים, תריץ עד לסיום ועשה את הניצחון, 4 להפועל ירושלים. הנה כדור שלו, יחזיק את זה ככה בשקט בשקט, והמשחק מסתיים, 82-78, הפועל...